טוב, אנחנו נתחיל בתרגיל הזה ונראה איך אנחנו מתקדמים בפתרון. מה שנתנו לנו בעצם שיש פה מעגל שהוא חצי מעגל שהוא חסום בתוך המרובע ABCD. כמו כן נתנו לנו שהצלע CD שווה 13 וכן ידוע לנו שרדיוס המעגל האורך שלו זה 6. מה שאנחנו צריכים זה למצוא את היחס בין שני הישרים CO ו-OA. CO לחלק ל-OA, מה היחס שלהם? אז בוא נאמר ככה, כשמסתכלים על תרגיל כזה אני יכול לראות, כדי למצוא יחס בין CO ל-OA, אני רואה פה שני משולשים, אחד קטן ואחד גדול. אני הולך להוכיח שהמשולש הזה והמשולש הזה, הקטן, BCO ו-DAO, הם משולשים דומים. ברגע שהם יהיו משולשים דומים, אני אוכל להראות היחס בין הצלעות של המשולש הזה לצלעות של המשולש הזה, וזה בעצם יהיה הפתרון. אני מתחיל את הפתרון הזה על ידי בניית עזר. מה בניית העזר? אני בונה ישר CF שהוא ענך, מעונך ל-AD. מה זה גורם לי בעצם? זה גורם לי בעצם שיהיה לי פה מלבן ABCF. ולמה זה מלבן? כי הזווית הזו, F1, היא 90 מעלות, כי אני, זה בניית עזר, אני עברתי קו אנכי, ולכן זה 90 מעלות. זווית A זו היא גם 90 מעלות, ולמה? יש משפט שאומר, משיק למעגל, רדיוס למשיק, מאונח לו. אז זה המשיק למעגל, AD זה משיק למעגל, מפה יוצא רדיוס, נוגע בנקודה A, כן? לכן הוא מונח לו. עוד פעם המשפט, רדיוס למשיק לנקודת ההשקה, הוא מונח למשיק. לכן זה 90 מעלות. גם זווית B היא 90 מעלות, על אותו עיקרון של משפט. רדיוס למשיק. BC הוא משיק למעגל, זה נתון לנו, לנקודה B. אז רדיוס שנוגע במשיק הוא מונח לו, ולכן זווית B כולה, כל הזווית B היא 90 מעלות. אז בעצם A, B, C, F הוא מלבן. מה זה אומר לנו שהוא מלבן? זאת אומרת ש-CF שווה ל-AB. למה זה מלבן? צלעות נגדיות שוות. AB אנחנו יודעים שהסך הכל הגודל שלו זה 12 סנטימטר, כי רדיוס נתנו לנו שהוא 6 וזה בעצם קוטר, ה-AB זה קוטר, אז הקוטר הוא פעמיים רדיוס, סך הכל 12, ולכן CF הוא 12. עכשיו היות ויש לי את הגודל CF שהוא 12 ויש לי את היתר הזה, אני מסתכל על המשולש ככה, FCD, יש לי יתר שנתנו לי שהוא 13 סנטימטר, 13 ו-CF שהגודל שלו 12, אני רוצה למצוא את FD. אני רוצה למצוא את הקטע FD. שימו לב, בואו נזכר, אני בסך הכל רוצה לראות את היחס בין שני המשולשים, הקטן הזה והגדול הזה. אז אני רוצה למצוא את FD. FD אני אמצא אותו פשוט מאוד בעזרת פיתגורס. DF בריבוע, FC בריבוע שווה ל-CD בריבוע. אז בואו נראה את המספרים. בעצם DF בריבוע שווה ל-13 בריבוע פחות 12 בריבוע, כן? יתר בריבוע פחות הניצב בריבוע שווה לניצב השני בריבוע, DF. בסך הכל 13, 25, שורש, נוציא שורש, נקבל ש-DF 5. טוב, מפה אני מתקדם. אני, השאיפה שלי למצוא עכשיו את FA. את DF מצאתי, זה 5. אם אני אמצא את FA, אז בעצם מצאתי
את הצלעות. היות וזה מלבן, BC שווה ל-AF. אני אקרא ל-BC X, ולכן גם AF יהיה X. CM הוא גם X. ולמה הוא גם X? בואו נראה. יש משפט נוסף, ועוד פעם אני אדגיש את זה, מומלץ לכתוב את המשפטים האלה, כי אני משתמש במשפטים מאוד בסיסיים שהם חוזרים על עצמם. אני לא משתמש במשפטים שהם תולדה של משפטים אחרים. אלא משפט שתמיד הוא שימושי, תמיד טוב וחשוב לדעת אותו. כי רואים נקודה כזו עם משיקים שיוצאים משני צדדים, חייבים להשתמש במשפט הזה. רוב הסיכויים שנשתמש בו. אז המשפט אומר, שני משיקים, אחד, שתיים, היוצאים מאותה נקודה, שיוצאים מאותה נקודה, C, שווים ביניהם. אז פה יש לנו שני משיקים, CM ו-CB, שיוצאים מאותה נקודה C, ולכן הם שווים ביניהם, CB שווה ל-CM, ולכן גם ל-CM אני אקרא X. מכאן אני גם יודע ש-MB שווה 13 מינוס X, כי CM, כל הגודל הזה נתון לי שזה 13, CD, סליחה, ו-CM קבענו שקראנו לו X, ולכן MD יהיה 13, הסך הכל פחות, החלק הזה זה 13 פחות X. ועכשיו נראה איך אני בונה משוואה. בואו נסתכל. מאותו משפט שאמרתי, ששני משיקים היוצאים מאותה נקודה שווים ביניהם, גם לפה, כמו שהסתכלתי בנקודה C וראיתי שני משיקים, גם פה אני מסתכל בנקודה D ורואה שני משיקים. DM ו-DA. עוד פעם המשפט, שני משיקים היוצאים מאותה נקודה שווים ביניהם. DM, אמרנו לפני רגע, שהוא 13 פחות X. DA הוא שווה 5, שזה DF, 5, מצאנו את זה קודם, ועוד X, כן? 5, DF זה 5, מצאנו קודם, ועוד X, ו-DM שווה 13 פחות X, זה בהסבר הקודם. אז בעצם קיבלתי משוואה מאוד פשוטה, שאני יכול להשוות ביניהם. כן? כמו שאמרנו, המשיקים שווים ביניהם, אז 13 פחות X, שווה ל-5 ועוד X. עוד פעם, בשם הביטחון, זה 13 פחות X שווה לכל זה. ל-5 ועוד X. משוואה פשוטה, אפשר לפתור אותה בקלות. נעביר X לצד אחד, את ה-5 נעביר אותו במינוס לצד השני, ונקבל 2X שווה 8, נחלק ב-2, נקבל X שווה 4. X שווה 4, מה זה אומר? נחזור חזרה לציור, זה X פה, שווה 4, אז DA, AD שווה ל-4 ועוד 5. אז כל זה AD שווה 9. AD שווה 9, ו-CB שווה 4, כי הוא שווה ל-X. עכשיו שימו לב. עכשיו, אחרי שמצאתי את BC ומצאתי את AD, 9 ו-4, אני אוכיח שהמשולש הזה בעצם דומה למשולש הזה. בואו נראה. נתחיל מהזווית הזו, C1. C1 שווה ל-A1. ולמה? תסתכלו טוב מאוד. זה קו BC מקביל ל-AD. אם ננקה את כל הציור, בעצם נסתכל על האלכסון AC, הוא בעצם חותך את שני המקבילים ויוצר שתי זוויות מתחלפות, זו A1 ו-C1, וזוויות מתחלפות שוות ביניהן, A1 שווה ל-C1. באותה צורה, שוב אני מסתכל על זווית B1, יש לנו קו מקביל BC שמקביל ל-AD, וביניהם יצר האלכסון BD שתי זוויות מתחלפות, B1 עם B1, וזוויות מתחלפות שוות ביניהן, זו וזו, זו C1 ו-A1,
נשאר לי עוד זווית האחרונה שהיא חייבת כמובן להיות שווה, כי סכום זוויות משולש הוא 180, אז השלישית חייבת להיות שווה, אבל בכל מקרה רואים זה זווית נגדית, או 1 ו-O2, זוויות נגדיות שוות. בסך הכל מצאתי שבמשולש הזה, יש 3 זוויות שוות. ולכן הוכחנו משפט דמיון של אומר זווית, זווית, זווית. כלומר, אם יש שני משולשים שיש להם 3 זוויות שוות ביניהן, המשולשים האלה דומים. עכשיו בואו נראה, במשולשים דומים אנחנו יכולים לעשות את היחס. היחס במשולשים זה CO חלקי OA, הצלע הזו, חלקי הצלע הזו, שווה ל-BO חלקי OD, שווה ל-BC חלקי AD. כן, משולשים דומים, עשיתי את היחס. CO ל-OA. בעצם תזכרו שזה מה שביקשו בעצם, את היחס, מהו היחס CO ל-OA. אז הנה רשמתי את היחסים, הנה זו הוכחה שהמשולשים דומים, והנה היחס CO ל-OA כמו BO ל-DO כמו BC ל-AD. אבל מה שמעניין אותי זה מה שהם רוצים, CO חלקי AO, ואת BC ו-AD אני לוקח, כי זה שתי הצלעות שמצאתי קודם להראות היחס. זה לא מעניין אותי כרגע, לא מעניין אותי בכלל. ו-CO חלקי AO שווה ל-5, זה ב-BC, חלקי AD שהוא שווה ל-9, וזה מה שהיה צריך להוכיח. זהו, עד כאן התרגיל הזה, ושוב, מוזמנים לכתוב תגובות למטה, לגבי שאלות שיש לכם, שאלות שאתם רוצים לפתור. להשאיר לי, כמו שמוסבר בתפריט למעלה, להשאיר את השאלות שאתם רוצים, אני אפתור אותם בו ביום. אז להתראות לכם.